תעבור דרך ההום סנטר, תקנה לי דאודורנט, אבל כזה שיגרום לך להימשך אליי. אז קניתי לה טרפנטין ונפטלין נוזלי, מה שהיא אוהבת. גם אני כבר התרגלתי לזה. נו כבר! זה פענח כבר 98%, זה עניין של דקה בערך ואנחנו הולכים הביתה. תודה לאל. סוף סוף. אי אפשר לזרז את זה? גרי, סבלנות, תוך דקה, התמונה תעלה, אנחנו נראה מי הפושב, אנחנו יכולה ללכת הביתה. זה הביתה, אני צריך עוד לעבור בסופר לפני שהוא נסגר, אחרת שפרה מועכת אותי. 99%. קאלה, תחייכי אליי רגע. מה אתה עושה? אני מנציח, נו. אתה מה? מצלם. עם מה? עם זה? נחמד. מה זה עוד שליפציק בשביל גרי? נו, אז יאללה, תן איזה חיוך ותגיד משהו לדורות הבאים. אתה בטוח שאתה רוצה את זה? כי אני יכול להגיד דברים מאוד קשים עם חיוך על הפנים. טוב, אולי נספיק עם הפעוטון, עוד כמה זמן נשאר? 10 שניות. 9! 8, 10 גדול! 6, 5, 4, 3... שיט, הפסקת חשמל. מאמינה שזה קורה לי. אבל למה? לא, זה בטח הפסקת חשמל בגלל הברקים שבחוץ. לא, בשאר הבניינים יש אור, התקלה רק אצלנו. אתה הזכרת לנו בניין מקולקל, פאוקר? לנו, גרי? ני. איפה ארון חשמל? בטח משהו קפץ שם. הארון למטה במרתף. שאני אקפוץ למטה לראות מה קורה? כן, תקפוץ לפני שאפילו שלי קופץ. יש לנו מרתף. בטח מהרגע שבנו את הבניין. למה לא סיפרת לי? אני בא איתך, אני לא אוהב שיש חלקים בבניין שאני לא מכיר. טוב, בוא. רגע, מה איתנו? אנחנו נישאר פה עד שיחזור האור. את ואני? כן, זה יהיה קשה, אני בטוחה אבל שאני אשרוד. ימים יגידו. קצת פנס. קח. אני אומר, עכשיו זה ממש כמו סרט מתח. חבל שאין עוד פנס שהיה מעיר אותי ויכולת לצלם את זה. המצלמה הזאת מצלמת גם בחושך. מה, כמו בהישרדות בחושך? כן. אתה יודע מה? בוא נצלם אותך יורד למרתף. אתה מוכן? רגע, איפה הכפתור? 3, 2, 1, אקשן! וזהו, עשיתי קאט. אסף, הפסקתי לצלם. איך הייתי? ממש מגניב. יצא כזה כמו סרט מתח כזה. אפשר אפילו אחרי זה לערוך את זה ולשים לזה מוזיקה מפחידה. יהיה לך מה להראות לנכדים. שמע, זה מגניב לגמרי המשקפיים האלה. איך זה עובד בעצם? ממש פשוט, קלה קלות. קדחתי חור בקצה של המשקפיים והכנסתי לתוכו מצלמה זעירה כזאת בגודל של ראש סיכה. וואלה? ואיך האיכות? ממש טובה, כמו מצלמה רגילה. אסף, צא לי מהפרצוף. סליחה. טוב, זהו, הגענו לארון חשמל. אל תפריע לי! אם כן, זהו ארון חשמל. אולי כדאי שתפתח אותו כדי שנראה מה קרה? ברור! רק עוד לא הבנתי איך פותחים את זה. במפתח. אני פותח ואתה לא נוגע בכלום. ברור! כי זה ראיות. לא, כי זה חשמל. ברור! צלם. כפי שאפשר לראות, אכן נשרף כאן פיוז, וחולל אפילו שריפה קטנה. מה שאני חושב... אוקיי, אתה מצלם? רגע, שנייה. 3, 2, 1, ואקשן. אסף, אתה בסדר? אמא, מה זה היה? לא יודע, אתה חטפת זרם ועפת אחורה. איזה פחד. אתה מצלם עכשיו? לא, הפסקתי. אתה ראית את זה? משהו קפץ עליי. הייתי בטוח שקיבלתי מכת חשמל, אבל לא נגעתי בכלום. משהו קפץ עליי. כן, ברור שלא נגעת בכלום, ברור. אני אומר לך, לא נגעתי, משהו קפץ עליי מהארון. טוב, נו, נראה את זה אחרי זה. בוא, קום, אתה בתוך שלולית. אוקיי. אולי זה רוח רפאים. מה? רוח רפאים. אולי הבניין הזה נבנה על בית קברות עתיק. לא, אסף, תפסיק עם השטויות שלך. אבל ככה זה הרגיש. אין כאן רוחות. מה זה? שמעת את זה? כן, מה זה? לא יודע, אבל זה מתקרב לפה. צלם. מה קרה לכם? מה נפעלתם? סתם. כלום.
למה ירדת? אני לא יכולתי להישאר עוד שנייה עם גרי. הוא לא הפסיק לבלבל לי את המוח, שפרר לי את המוח. שפרר, נחמד. זאת אומרת שגרי משפרר. כן, ואני שפררתי. תגידו, מה קורה עם החשמל? נשרף פיוז. כן, ואסף חושב שיש פה איזה רוח רפאים. אני אומר לך, משהו קפץ עליי. חי? משהו חי? רוגע, איזה מטען חשמלי קפץ עליו מהלוח חשמל? זה קורה הדברים האלה. באמת? חשמל שקופץ? כן, ברקים לדוגמה. ואולי זה כן רוח. מה? לא, אני פשוט קראתי באיזשהו מקום פעם, שלפני הרבה זמן, לפני שהוקם הבניין הזה, הייתה פה חנות של רוחלה הסורגת, שמאוד מאוד הצליחה בהתחלה, אבל אז איזה יום אחד האנשים פשוט הפסיקו לשרוד. זה סיפור אמיתי. אמיתי לגמרי. הקיץ, העסק נכנס לחובות, בעלה עזב אותה והיא פשטה את הרגל. ואז, בלילה אחד של סופת ברקים, הזרם קפץ החוצה מהשקע וחשמל אותה. היא נפלה אחורה על המסרגות שלה. ומאז, בכל פעם שיש סופת ברקים כזאת, אז הרוח שלה מסתובבת פה במרתף עם מסרגות, מחפשת לקוחות. באמת? אולי היא חשבה שאתה טיפוס כזה שסורג ונפלה לך עין. די, את מפחידה אותי. מה מה זה? זה הרעשים האלה? כהן, תעזוב הכל ובוא רגע. מה זה? לא יודע. כן, ניצב וולפסון. יש פה איזה סרט שקיבלתי שאני רוצה שתראה. צלם, פאוקר, צלם! מה זה היה? הלקת וקיבלת מכה בראש. מה אתם מבלבלים במוח? אתם הרבצתם לי! למה? סליחה, גרי, פשוט נבהלנו קצת. מה נבהלתם? הוא חשב שזה הרוח של רוחלה הסורגת. איזה סורגת? על מה אתם מדברים? מי סורג היום? למה בראש? אל תעצבן את רוחלה. תכף אני אראה לך מה זה רוחלה. טוב, בוא נרגיע. פאוקר, יש לך פיוס ספייר? כן, יש לי בארון ציוד, אבל זה בצד השני של המחסן. אוקיי, אז בוא נלך לשם. אתם נשארים פה? לא, אני לא נשאר לבד. נו באמת, הלילה הזה הופך להיות אש לילה, איזה גיהנום! זה מזכיר לי סיפור ששמעתי פעם באש לילה. אבל זה סיפור מפחיד ואמיתי. רוצים לשמוע? בטח, ספר, למה לא? כן, למה לא? שהגיהנום שלי יהיה מושלם. אז ככה, לפני הרבה מאוד שנים... אוקיי, צלם, שם תועד. כן. 3, 2, 1 ואקשן. ואז... יצא מהארון וזחלה... אוקיי, תן לי קלוז-אפ עכשיו. לא, הפסקתי לצלם, חבל על הבטריה. למה הפסקת? מה זה, המשקפיים האלה מצלמות גם בחושך? כי הפרצוף של גרי יותר מפחיד מהסיפור שלך. מה, זה לא סיפור מפחיד? תעשה לי טובה! זה הסיפור מטונף עד מזוהם חלקית. וכאן ורדה ברחוב ברנדה, פינת קרן קיימת בפתח תקווה, היו מספרים לנו את הסיפור הזה לפני השינה. אתם יודעים מה? יש לי סיפור על ארוחות הרבה יותר מפחיד מזה. אוי, אז רגע, אני אצלם. 3, 2 ומצלם. אסף, הסיפור נגמר, אתה יכול לעזוב לי את היד? תגידי לי, את נורמלית? מה? מה זה היה סיפור זוועה הזה? איפה גדלת? איפה שמעת את הסיפורים המחרידים האלה? שתוק. מה? חשבתי שאתם רוצים שאני אספר סיפור מפחיד. בסדר, אבל כמעט הרגת פה את הילד, עוד שנייה היה עושה במכנסיים. נפלתי מקודם על משהו רטוב. אסף, תתרחק ממני. טוב, חבר'ה, הארון ציוד פה. יאללה, פיוס או שאתם רוצים עוד סיפור מפחיד? מספיק עם זה, די. בואו שנייה, אני אגיד לכם מה בדיוק אני חושב על סיפורי רוחות שלכם, הלא יאומן כי יסופר, כן? כל הסיפורים האלה הרי יכולים להיכנס לי, אתם יודעים בדיוק לאן. ותנו לי שנייה להיות ספציפי בעניין הזה. טוב, רגע, תן לי לצלם. לא רעיון טוב. צלם, שכל העולם ישמע. 3, 4 ואקשן. אז האישה הרי שוקלת כמו ממותה בהיריון עם שלישייה. אז אני אומר לה, אם את חושבת לי שנייה אחת, שאני הולך לרדת רגע, מה עשית? אתה נגעת בזה עכשיו, אתה הפסקת לצלם, למה? נראי, אני חושבת שלא חושבים מספיק. חבל, כי יש עוד הרבה מאיפה שזה בא, מלא. פליז, די. זה היה יותר מפחיד מהסיפור של גלה. טוב, חבר'ה, אתם מוכנים? ויהי אור. מזל טוב. יופי, עכשיו שיש אור, אפשר לסיים עם זה. יופי, עכשיו אני יכול להראות לכם את הפרצוף של שפרה עשתה כשהיא קפצה למים בסחנה. לא! בבקשה, לא. למה? ככה, אנחנו צריכים לחזור למשרד ולסיים לפענח את הצילום וללכת הביתה. אתה עוד ממהר לסופר. למה הזכרת לי שהחיים שלי זה גיהנום מתמשך? טוב, בדרך למעלה אני יכול לספר לכם את הסיפור המפחיד שלי? אמרתי לכם, גיהנום מתמשך! טוב, אסף, קח את המשקפיים.
טוב, ואתה תצלם אותי, סבבה? אוקיי. אתה רואה את הכפתור הזה פה? זה הכפתור שמקליט, וזה גם הכפתור שמפסיק, אוקיי? אוקיי. קדימה. רגע, 3, 4, ו... חזרנו, אני עשיתי קאט. נו, קלטנו את הסיפור עם הרוח, נכון? כן, תעשה לי טובה, תחזור למחשב ותתחיל מחדש עם הפענוח. יאללה, יאללה. איזה מעולה, זה עשה סייב. מה? אנחנו שוב על 98%. אז יאללה, בוא נגמור עם זה כבר. אבל קלטנו את הסיפור של הרוח, נכון? הנה, זה הרוח של מתחיל. הטכנאי שבא... 10, 9, 8... יאללה, אושר גדול. 6, 5, 4... הביתה. 3... למה? אני לא מבינה. לא, זה גיהנום, אני אומר לכם, אנחנו בחיים לא נצא מפה. אולי זה הרוח של הטכנאי בא לנקום? אני לא יורד אותו למטה, לא רוצה. טוב, פאוקר, תעשה לי טובה, תעשה את העבודה שלך, תרד למטה ותבדוק מה קורה. טוב, יורד. אני לא מאמין, היא מטורפת האישה. כן, שיפקיליש. כן, אני יודע, אני פשוט תקוע בה. אני תקוע בה. יש הפסקות, תקשיב, יש הפסקות חשוב. בגלל הגש. תקשיב לי. אני אספיק. הסופר פתוח, עד מאור. זה הסופר, זה 20... למה את צועקת? למה את חייבת ישר יש לי הרגשה שבסוף השיחה הזאת אנחנו נשופרר. וואחד שפרור. נו, באמת. יאללה. את יודעת, נורא יפה לך ככה עם האור של הברקים. אני אצלם אותך ככה. רגע, אל תזוזי. איפה הכפתור? שמעתם את זה? מה זה היה? מה זה היה? זה היה הרעש הרגיל מהגיהנום, שיפרה, צרחה עליה בטלפון, כמו מטורף. נתקתי לה בפנים, כי אין לי עשר בניסה יותר. לא, זה היה רעש מתוך הבניין. איזה רעש? רעש של שרשראות כאלה. אולי יש עוד אנשים בבניין? לא, זה רוחות רפאים, אני אומר לכם, רוחות רפאים. טוב, נו, מה קורה עם החשמל? אני מתקשרת לפאוקר. תגידי לו שהתחיל להזיז את עצמו, כי מתחיל להימאס על הבניין המקולקל שלו. מקולל אתה מתכוון. אסף, אני מזהיר אותך, אנחנו לא מתחילים עוד פעם עם הסיפורים של השדים והרוחות שלך. כל הרוחות. הוא לא עונה. למה? אני לא יודעת. זה לא בסדר, זה לא בסדר. טוב, אין ברירה, אנחנו חייבים ללכת לחפש אותו. מה? אני רוצה לצלם את החיפושים. הנה. טוב, עצרתי את זה, זה לא מצחיק אותי יותר. פאוקר! פאוקר! פאוקר, השמיע הכל. איפה הוא? פאוקר! פאוקר. פאוקר! פאוקר! איפה הוא? אני לא מבינה את זה. אתם חושבים שאולי הרוח של הטכנאי תפסה אותו? די, גרי, זה לא מצחיק. אני מתקשרת אליו. אתם שומעים את זה? אימא'לה, מה זה? זה הפסקול של הגיהנום. זה הטלפון של פאוקר. זה בא משם. יואו. הנה הטלפון. אבל איפה פאוקר? אני חייב לצלם את זה. הנה, הפסקתי. משהו פה לא בסדר. ואם הוא בשירותים, אז למה הוא לא עונה שקוראים לו? לא יודעת משהו, למה הפיוז נשרף כל הזמן? אולי הבניין הזה באמת מקולל. לא אוהב את המרתף הזה. גם המרתף הזה לא אוהב אותך. גם לי המרתף הזה לא בא טוב. מה זה היה הרעשים האלה? טוב, בוא נמצא את הפיוז ונצא מכאן לחפש את פאוקר. מה זה היה הרעשים האלה? אתה מפחד? זה לא בושה לפחד, ואין לי בעיה להודות בזה. אולי נלך קצת יותר מהר? כן, יאללה. מה קרה לכם מטורפים? מה צרחתם ככה כמו חולי נפש? זה כמעט הרג אותי עכשיו. מה זה היה? דובי, מי שם דובי בארון? טוב, זו, תני לי כבר למצוא את הפיוז וללכת מכאן. איפה הוא שם את זה? הנה, מצאתי פיוז. פיוז, צא אליך הארון, כבר נו לארון. צורכים כמו מטורפים. סרט אימה, הם עושים לי פה. אפשר לחשוב. הנה. גרי, תיזהר, החשמל קופץ. מה קופץ? מנטר. מה מנטר? או שנייה, אני אנטר לך. גרי, אתה בטוח שאתה יודע מה אתה עושה? נו, ברור, בחייך. פעם בורגרי שהיה לי, הייתי פותר בעיות חשמליות הרבה יותר מסובכות מאלה. לא הרבה יודעים את זה, אבל אני הייתי ידוע בתור מנדלבאום המחשמל שבית ספר אס בפתח תקווה. רגע, את זה אני חייב לצלם. מי זה? למה? איפה אמא? מי נגע? אל תתקרב אליי! החשמל קפץ עליך, גרי. והכל מצולם. אתה בטוח שלא היית ידוע כמנדלבאום המחושמל של בית ספר אס? הנה, מה זה? אני לא נגעתי בכלום בכלל, זה פתאום קפץ עליי. אמרתי לך, חשמל קופץ. תקשיבו, אני סידרתי את החשמל, אני חוזרת למשרד לפענח את שאר הצילום. אתם תישארו פה ותמצאו את פאוקר. את משאירה אותי פה לבד? אתה לא לבד, אתם גרי. את משאירה אותי פה לבד? תעלה, זה בסדר, מה יש לך? בוא. פאוקר! פאוקר, השמיע הכל.
פאוקר! תעשו את זה, תעשו את זה, כאילו שהיא הבוסי! גרי, בסדר, אתה יודע מה? עכשיו שנשארנו פה שנייה לבד, בוא ואני אספר לך מה זה בדיוק נשים. גרי, אל תשפר אותי עוד פעם, בסדר? מה? אני לא רוצה לשמוע סיפורי שפרה. אני אמרתי נשים. את שפרה אני לא מכניס בקטגוריה הזאת. אתה יודע מה? צלם, צלם. רגע, הנה, אני מצלם. אני מרגיש שאני צריך להתקלח. אבל הבנת, כן? כן, אני חושב שכן. חוץ מהקטע של החבלים, זה נשמע לי קצת מוגזם. ורק ככה אתה יכול לברוח. ואל תשכח את הקטע עם מעלת בייסבול, זה מאוד חשוב. כשתלך את זה למשרד, תמחוק את זה, אסור שנשים יראו את זה. גרי, נשים שישמעו את זה יסכלו אותך תוך שנייה. חוץ מזה, אין לי מושג איך מוחקים במשקפיים האלה. תביא לי רגע לראות. מה, נחמד, מה, זה מצלם לאן שאני מסתכל? כן, רק צריך ללחוץ כאן. יפה, יש לי ליפציק כזה. רון! די כבר, למה? שיט! מה קרה? יאללה, מסכנה, היא לבד בחושך. היא מסכנה. אני מתקשר אליה. אני מסכן. כל הזמן אור, חושך, זה כמו שפרה הבניין הזה. טוב לי, רע לי, חם לי, קר לי, רטוב לי, יבש לי, אתה זבל, די כבר. לא עונה לי. אני אומר לה, לכי, לא טוב לך. קומי ולכי. אם את חושבת שתמצאי משהו טוב שם בחוץ, אז יש לך טעות. כי אף אחד לא יתקרב אלייך עם קרן לייזר, אף אחד לא יתקרב אלייך. גרי, די, אתה משפרר אותי! לא, זה לא בסדר. אמרתי סליחה. לא, זה שגלה לא עונה לי. אני עולה אליה. רגע, מה איתי? אתה תהיה פה ותתקן את הפיוז. אוף, הכל אני צריך לעשות לבד בבית הזה. גרי, זה לא מצחיק. אני זז. זוז כבר. אל תפחד, נו, אסף, מה, אתה ילד? זה יהיה בסדר, לך, זה רק חושך. לך, זה יהיה בסדר, נו. לאט, תיזהר ולך. לאט. טוב, נו. יאללה, לפיוז, גם כן השטויות האלה. אמא, מה זה? אמא! שפרה! מה קורה פה? אוף, לא אוהב את המקום הזה. מה זה היה הרעש הזה? שמעתי רעש. מה זה? אמא, לא מפחד. טרילילי וטרילינה. אמא לה! אז טוב, חייב לברוח. איפה עודד? מה זה? זה דובי. חייב פיוז. טוב, פיוז. הנה, מהר. לא, זה הרעש לא טוב. אמא! זה היה עכשיו רעש לא טוב, חייב לברוח. אמא, אני נפלתי! הצילו, יהודים טובים, אני נפלתי בקריזה מטורפת, עזרה, הצילו! אמא, אני חייב אור, בבקשה שמישהו... אור, שיהיה כבר אור, אני כל כך... אני לא יכול יותר, אני רוצה אור. עכשיו, ברוך השם. אתה רואה, גרי, שאתה יכול? אתה רואה? בסדר. עכשיו אני אראה להם. אין בעיה. הם בטח לא סמכו עליי, אז הנה, בבקשה, אני אראה להם. אני אצלם. מחקתי את התמונה שהם מפענחים מהמחשב הזה, אני ניגש למחוק מהשני. תקשור אותו. קושר. אני לא יורד עוד פעם למרתף מטונף. מטונף. אני מאמין שזה קורה לי, אני לא מאמין, יש לי מה אני צריך את זה בשביל מה, אני לא אוהב את השטויות, אני לא רוצה להיות כאן. אני בכלל צריך ללכת לסופר, עכשיו אני מספיק להגיע לסופר. טוב, אני הסתרתי את האור, שהם יסתדרו לבד. משקפיים מצלמות, לא יכולו להמציא משקפיים מכונת ירייה. אמרת משהו? לא. הם קשורים טוב? הכל נמחק, הם בחיים לא הצליחו לשחזר את התמונה הזאת. תגיד, מה זה המשקפיים האלה? הם היו כאן קודם. יש כאן עוד מישהו. בוא נברח. כן, אני רואה אותם. אבל אני לא מבין למה שלחת לי את כל הסרט במקום רק את הסוף. אבל תודה, היה מאוד מצחיק. כן, וכהן שואל, מה זה הקטע הזה של גרי עם החבלים והעלת בייסבול? ביי. פאוקר, למה שלחת לאבא שלי את כל הסרט? סורי, לא התכוונתי. נראה לי שמצלמת המשקפיים שלי צריכה עוד קצת עבודה. וגרי, אבא שלי שואל מה זה כל הקטע הזה של העלת בייסבול והחבלים. את לא רוצה לדעת.
אני לצערי יודע. טוב, שעה. אפשר לסכם את היום הזה כעוד יום מטונף וללכת הביתה? כן, בהחלט אפשר לסכם את היום הזה ככה וללכת הביתה. לא יודע למה אתם ככה. אני דווקא מאוד נהניתי היום. אוי, לא נכון. מה, אולי באמת המניין שלי מקולל? הלו, שפרה. כן, אני עוד לא, אני עוד בעבוד. טוב, אני לא יכול... יש מלא גשם בחוץ. אני לא יוצא עכשיו. תקשיבי שנייה. יש בחוץ שערה מטונפת. לא אמרתי שאת מטונפת. לא אמרתי כלום. זה... עוד... אל תגיד. כאן יעשו מסוכר, בסדר? ככה. כי אני לא רוצה. תלכי את!